בכתום, כמובן, הפועל ראשון לציון בלבן, זאת בני סכנין. מיד אנחנו יוצאים לדרך עם המשחק שלנו בתקווה להרבה שערים, למרות שמה שנקרא הפועל ראשון לא מייצרת יותר מדי בתקופה האחרונה, אבל אולי ההגנה פחות טובה של סכנין תאזן את זה ויהיה לנו כאן גולים. פררה. שעבן. כמעט חוטפים לו. ליבת ברחבה. הוציא את זה יפה! וואו! 1-0 לראשון לציון! קיבלנו במחזור השביעי אולי את שער העונה. אנס דבור עם בולה מטורף אל הרשת. 1-0 ראשון לציון. מדהים! מה ראינו פה? ניסיון הסיבוב, איזה יופי מקוממן. פעם שנייה שהוא מצליח לעבור אל האמצע, כדור נוחת, תרועה, האם בדרך לשני, תרועה, וכן, מי לא נכנס עכשיו? 2-0, ודניאל תרועה אכן נכנס בכל תרועה ענקית. דקה 76, ראשון לציון 2, סכנין 0, וראשון לציון בדרך לניצחון. הנה עוד הגבה אחת, ו... יש לנו הרחקה. ניסיון הכנסת הכדור לא מספיק טוב שמה של פירס מוגרבי, והנה שריקה לעבירה. וגם יהיה פה כרטיס צהוב. כדור חופשי לזכותה של בני סכנין. בלולו יסיים את חלקו במשחק. רק נכנס וכבר כרטיס אדום. זה צהוב שני שלו. הוא בחוץ. מדהים. סיום המשחק. הפועל ראשון לציון 2, סכנין 0. ראשון לציון של עופר טסל פאפה עולה למקום השני בטבלה.